קרוב. אחד, אני שומעת. בואו אלינו. איתי, אני תופס אותך כאילו אתה מתבדק. כן, כן. אנחנו נמצאים אומנם כאן בזירת האחיגות בתל אביב, אבל עם נדב והצלם שלנו רגע הציף לכם את המצלמה, אפשר ממש לראות את הסיבורים בזמן האמת, לומר שכאן כבר אין אזעקה, לכן אנחנו נמצאים כבר לשדר לכם את המצלמה. בסדר, אנחנו נסדר את זה שנייה. באוויר את הילדים שכבר כאן מעלינו, זה מה שקורה עכשיו. איפה התמונות, אנחנו לשמוע גם ממש כאן מעלינו, יש כאן עדיין הרבה מאוד כוחות, גם משטרה כמובן, גם כוחות מיוחדים, גם כוחות הצלה והירוקים, פשוט לא כוחות, גם הגולים. לי, תגידי להם שירדו על הרצפה. חבר'ה, ירדו על הרצפה, ירדו על הרצפה. יאלי, כולם על הרצפה שם. אנחנו רוצים כעת להעביר את השידור לכתבתנו סיוון, שנמצאת בנתב"ג, ואנחנו מתמקם במקום סיוון, סיוון, אנחנו מעבירים את השידור כעת אליי. אנחנו נתוקים טיפה בסאונד, כאילו, יאללה, בוא נחזור. אני רוצה לבדוק שנייה את המיקרופון. חבר'ה, שרון למעלה, שרון. תנו לרצפה. יאלי! כולם!